תיאלי ישמעיה, אנחנו נמצאים היום יום שני, תסבוב עוד אורבייס, פורים דמוקופין, יורצייט השני של מורון סנטירה, גאון ישראל וקדוי שוי, מוירי ורבי, הגאון האדיר, חיים קניבסקי, זכר צדיק, קודש וברוכו, בעל הדרך אמונה. התבקשתי בתור תלמיד למורון סנטירה, זכר צדיק, קודש וברוכו, להיות ויש לי חלק, ואפוצה תולרוסו, איש רבינו הקודש, עזר השימשון, ידוע שמורון סנטירה, זכר צדיק, קודש וברוכו, היה אחד מהגדולים ביותר בדוי רואחוין, שדגל מאוד בלימוד הספר הקודש זרע שימשון, גם אני הקוטן, כל מה שנכנסתי לאויבי הקוירו של הלימוד והפוצה הסטוריאת הזרע שימשון, והכל היה לאויר הקריאה הגדולו שמורס התירה בעניין מיילס וגדולת הספר הקודש זרע שימשון. אני בקשתי להשמיע בורבים כל הצבעים, לשמויה, לסגדולס, פרסס, רבינו הקודש דרשים סוי, במשנו סוי, בתוירו סוי, שרבינו הקודש, מורון, סרטיר, רבחי קניבסקי, זה קצה לי קודש לברור, שהיום היות את השני שלו, נראה את הדברים לפי הסדר, נחלק את זה לכמה חלקים, ובתחיל הנקדים, למעשה, הראשון, שהפיץ בעולם את מיילס גדולת הספר הקודש זרע שימשון, זה אחידו, רבינו אחידו ושם הגדולים, ואוי זין כותב, זה הלושון, זה לשוינוי, זרע שימשון דרושים על התוירו, וביאו מאמורים תמויים, מהרב המקובול, חסיד קדישה, מוירינו, הרב שימשון נחמני, נחמני, מעריך עוד הרבה, אבל בשלנו, מספיק לנו הדברים הקצרים האלו, שרבינו אחידו, שכל בית ישראל נשען אולו על תוירוסוי, מאירוסוי וקדושוסוי, שכל הפויסקים מביאים דברים בלי סוף, אלפי אלפי פסוקים, רבינו אחידו, כל אוילום התירה והלוכה עומד על הספרים העצומים שרבינו אחידו, רבינו אחידו כותב בשם הגדולים, הוא לא כותב את זה סתם על כל אחד, תוארים קצרים, אבל שמכילים אוי לא מומלויו, ספר זה רעשים שאוי דרושים על התוירו, מהרב המקובול, חסידה, קדישה, מוירינו, כל מילה כאן הרי זה אוי לא מומלויו, הרב המקובול, חסידה, קדישה, מוירינו, מפשים שאוי נחמייני, כל מה שממשיך הלאה, רק המילים האלו כבר נותן, זעזוע וטלטלה בכל יהודי. אנחנו עכשיו נמצאים 300 שנה אחרי, והמושגים שהיום הרי בכלל המושגים שהיה אז, אז היה גאוני אוילום, צדיקי אוילום, 300 שנה, וככה לכתוב כאלה תוארים, שגם בדור ההוא היה אפשר לכתוב עליו כאלה תוארים, מקובול, חסיד, קדיש, מוירינו, כמה זה מראה לנו, גדלו שהנוירו והעצומו, שרבינו הדרשים שהם, ידוע למה שכותב באסקומה, הגוין הקודש המקובול רבי נחם עזריה פדווה, שהדוד של הדרשים שלו, נחי אימוי, מה שהוא כותב הרי זה דבורים מבעילים, מה שהוא כותב באקדומה, באסקומה שלו על הדרשים שלו, רק נעתיק רק חלק מזה, שזה דבר שמזעזע כל איב, אב וחוכמה הוא כותב, אב וטוירו, אב ונביאוס, חוכמה עודיף מנובי, גיבו ירמל שמועוי, מסגבר ביצרוי, אין אין גבורוי סוב, קודו איש יוי מעלוי בכל מיני קדושוי, וקדושו רב מסקורי, ממשיכה לתוארים נוראים, תהילוסוי בקל חסידים, חוסידים בחוץ ובפנים, תוי חוי כבורוי, פירקוי נועם, סקבל על הבריאוי, אוי ברימולוב אשי, פלוני שלום עד תוירו, נויג מלד חסידוסי, נועד דוירש, נועד מקיים, ברוך שזה יולד, ברוך שזה גודל, גודוי למרי, מריס אלויקים, בני מידוסוי, מידס אישו אלויקים, סיים שמה ולא שנייגדיל תוירוסוי ויעדיר יורום וניסו וגובה למעלו למעלו,
זה חלק מהתוארים שכותב, הדוד שלה זה נשים שהוא נגוי לקודש המקובל רמנחם עזר יפד, וזה רק בתור הקדום מנקדים, מה שדוגע אלינו כאן עכשיו, וכל הדברים האלו שאנחנו הולכים להביא מורון סרטירה, יחצה לי כקודש לברוכו, פרשה זולוסוי, של הזר השימשוי. נעתיק את זה לכמה חלקים, על המחבר עצמו, של ספר זר השימשוי, כותב, אמר, התבטא, מורון סרטירה, יחצה לי כקודש לברוכו, את המילים האלו, הוא היה אודום גודוי, הוא היה אודום גודוי, מי שיודע, שמורון סרטירה, התוארים שלו היו, קצובים ומדודים. אני זוכר שנפטר איך עוד מגדוי להדור, ששאלו את מורון סרטירה מה הוא אומר עליו. מורון סרטירה אמר עליו, הרגיבנה ער לחרעיד. אני זוכר שבזמנו, היה לי קצת קושייה, זה מה שמורון סרטירה אומר, איך עוד מגדוי להדור, הרגיבנה ער לחרעיד. רואים שהמושגים בתוארים של מורון סרטירה, הם מושגים אחרים, היום על כל אחד אומרים שהוא אדום גודל, המושגים שלנו מושגים קטנים, אנחנו על כל אחד אומרים הוא אדום גודל, זה מורון סרטירה, שהיה אונוק שבאנוקים, אונוק מהאנוקים, מתקיפה כמוי, מורון סרטירה לא מדובר על סתם, אונוק, אונוק, אונוק שבאנוקים, גדול ותקיפה כמוי, אז כשהוא יגיד על מישהו, אודום גודול, זה במושגים שלו אודום גודול, מדובר כאן על תוארים, נשגבים, שמורון סרטירה יגיד על אחד מהמאות שנים האחרונות, הוא היה אודום גודול במושגים, זה נתפס, כאילו, 100, 200, 1,000, של ביטויים אחרים שנגיד, בביטוי הקצר הזה, שמורון סרטירה אמר, זה אוי לא מולו לא כלול בזה, זה פסגת הפסגות, שהוא אמר על אחד מהמחברי הספורי שהיה בדירו ישחוי, אם היה אדום גודוי, אז פה הפשטו, שאנו אידוס, מקודש הקודושים, על אונוק שבאנוקים, אונוק שבאנוקים. ועוד יש עדויות גדולות, אבל יש רוב העדויות, זה מראש יעבד, אוי לא מהגאוינים, עם ישראל, זילברברג, ואוכי, הגאוים עבור מורדכי זילברברג, שמוסרים נפשום על החוטס הזה ראשים של כבר 10 שנים, וככה רוצה לבוא הגוי רבדל יוליזרג, אני חושב חביבו שמור נוסעת תירב, גם אני שמעתי חלק מהדברים בהקלטה, על כל היהודיות שאנחנו נביא בהמשך, על העיקרות שמור נוסעת תירב, עם הספר הזה ראשים, שיש כמה וכמה יהודיות נפלאות, פעם אחת הוא אמר את הנוסח, שהוא מכיר את הספרים, זה ראשים שאין משונים עבורו, היינו דבר עשרות שנים של היכרות, עם הספרים זה ראשים שאין, הוא העיד של האבא שלו, מורנה סטייפלר, קודש הקודושי, מורנה סטייפלר, זה חצה לקודש לברוכו, היה לו בבית את הספרים הראשים שהוא היה לומד בהם, וכי כל דבר כזה זה מילסה זוטרסה, שמורנה סטייפלר, יהיה לו את הספרים הראשים שהוא מהבית, ושהוא ילמד בספרים הראשים שהוא, וכי כל ספר מורנה סטייפלר היה לומד, זה מראה על גודל קדוש את המחבר, וגדלו שעצום בנוי ראש, מורנה סטייפלר, הקודש והטוי למד וספורים הקודש עם זה ראשים שוי כמו שהעיד מורון סעתיר דחיצה לקודש בברוכו פעם התבטא מורון סעתיר זה הלוסוי זה ראשים שוי זה ראשים שוי אני מכיר כמה חביבוס יש במילים האלו זה ראשים שוי זה ראשים שוי אני מכיר עוד יש את הנושא של החביבוס מורון סעתיר דחיצה לקודש בברוכו לסיפר איזה ראשים שוי כשהם מביאים לפניו הראש שעבד הוא לא מי להפות את הדרשים שאת הספרים שהם מוציאים, כל פעם מוציאים עוד ספר חדש, דרשים שואים. כל פעם הוא היה מבקש שיחתמו את השם שלו על הספרים. כמה חביבו זה מראה, שהוא מבקש שיחתמו את השם שלו על הספרים. עוד מידיש, בערב ראש חודש אב, טוב שימפי, שנה בשנת הקורונה, שכמעט לא היה קבלת קהל, והגיעו לידיו כספר החדש, תהיל עם דרשים שואים. זה מאוד שמח מהספר, הוא בעצמו, התחיל להגיד תהילים מתוך הספר דרשים שוין, תהילים דרשים שוין, כמה זה מראה את החביבוס שהיה לו בספר דרשים שוין. ועוד העידו שכל פעם שראשי עבד להפות את התורה דרשים שוין, היו נכנסים אליו הביתה עם ספרים, והיה שמח איתם ומקבל את פניהם בשמחו ובברוכו. זה הכל מראה על החביבוס הגדולה שהיה למור סעתירה לספר הקודש דרשים שוין. לגבי הסגולה, הרי יש הרבה סגולס,
אבל כל אחד אומר לעצמו, אני רוצה סגולה, לא סתם סגולה, סגולה שזה יהיה פח שמן התוי, שחוסו מכוי סומוי של כהן גודוי, על סגולה של הספר הזה, השימשוי, שלעית כאן, וכל עם ועידו, שזה סגולה של פח שמן התוי, שחוסו מכוי סומוי של כהן גודוי, ומנוי רואה תאוי רו, רבינו הקודוי, שמורון, סעתיר, וקצת קודש לברוכו, שהתבטא הרבה פעמים, בעיניים, באוזניים, של כמה וכמה המעידים בעידוס נאמונו, שהוא אמר בפניהם שזה סגולו בדוקו, סגולו בדוקו, מה יותר טוב מסגולה כזאת, שזה, יש הרבה סגולס, הרבה סגולס, אבל פה זה סגולה שחתום על זה חויסומוי פח שמנטוי, שעשו זה חויסומוי של כהן גדול, מנוי רואה תאוירו, מורון סעסירה, הוציא מהפה של את המילים האלו, לא על כל דבר היום הוציא כאלה דברים, מורון סעתי הוציא מהפה של את המילים האלו, זה סגולו בדוקו, שזה זכות גדול לא ללמוד בספרים, פעם שאלו אותו, האם זה סגולו בדוקו ללמוד בספרים, הוא אמר, כן, מילה אחת של מורון סעתי, כן, מה תמון במילה הזאת, האם זה סגולו בדוקו ללמוד בספרי דרשים, שעונה מורון סעתי, אני שמעתי את זה באוזניים בהקלטה, כן, מילה אחת כן שמעדעד מקצה אוי לו מהטוי פוי, אי זה סגול עובדוקו, ללמוד מספר הקודו גרשים שלו, למרות התאירה, כן, הכן הזה זה כן שמזעזע את כל העולם, זה סגול עובדוקו ללמוד הספורים, הוא אמר גם כן שמי שתורם להוצאת הספורים, זה גם ככלול בברוכויס של הסגולה, נזכות לכל הישועס, ועוד יותר דבר גודל מאוד, שאיפה שמענו כזה דבר, שמורון סעתיר ייתן הדרכה, הדרכה איך לבצע סגולה, מורון סעתיר, אני שמעתי את זה גם כבקלטה, באוזניים שלי, שאלו אותו איך, מי שרוצה לזכות בסגולה, שמים את זה מהשים שואים, איך הוא יעשה את זה, ענה מורון סעתיר בפה קודשוי, שילמד פעמיים בשבוע, כל פעם 5 דקות, מהצבר הקודו יגזר השים שואים, אשרי דוירנו, שיש לנו סגולה כזאת, שלא רק שחוי סומוי של מורון סעתירה, לא יורא תאוירו מעיד על זה, אלא גם הוא נתן הדרכה מפורטת, הדרכה מפורטת, אדם אומר, אני רוצה סגולה, אבל איך אני אעשה, מה, מו, מי, איך, כמה זמן, ענה זה מורון סעתירה, הדברים ברורים, מורון כדורבונויס, שילמד פעמיים בשבוע, כל פעם 5 דקות, למה הוא החליט ככה, מי הוא, גובוי בסויד השם, דברים של ניס תורויס, מי הוא יסד השם, למה דווקא פעמיים בשבוע, למה דווקא 5 דקות, ומורון סעתיר יצא מהפה שלו, ההכרעה הזאת, שומעתי באוזניי את ההקלטה של זה, שרוצה לזכות להסגולה של דרשים שוין, שילמד פעמיים בשבוע, כל פעם 5 דקות, אז אשרי הזויכה, לשמוע להצוסוי של מורון סעתיר, עכשיו זה, יום היוצא את השני של מורון סעתיר, יום שני, תסבוב, עוד הרבה ספורים דמוקופי, שנתיים מסילוקוי, הייתי במר והנמער של סילוקוי, בפסה פיסוי, שמורון סעתיר, יצא לי קודש בברוכו, אבל משנוסוי נשארת, כמו שבכל התירה כולו, נשאר לנו את התירה של מורון סעתיר, הספרים הרבים שהוא חיבר, אין סויף, והתשובס למיליונים שהוא ענה, והדרוכס ואוי רועס, הרי התירה של מורון סעתיר, מעדד מקטוי לו מהטויפוי, טוי רוא אין סופית שהוא ישיר בעם ישראל, בתוך כל הים הגדול של התירה שהוא השאיר, הוא השאיר לנו גם כן עוד פינה, פינה של סגולה, שיכולה לעורך רך לישומיים, לזכות לישועס, כמה מורס התירה מסר נפשוי, לפעול ישועס לעם ישראל, בלי סוף, כל יום הוא שמע את הצורס הכלל וצורס הפרט, הוא הרגיש שזה שויס אגבי שויס, להביא ישוע כלל ישראל, הכל צור יסיים, הוא כאב את כאבום, אכפת לו מכל יוחיד ויוחיד, זה עם הבעיות של הפרנוסה, וזה בעיות עם הילדים ושידוחים, כאב את כאבו של כל יוחיד ויוחיד, לאלוף ולרבו בו, יקדיש ודומו ונפשוי, ובתוך כל זה הוא השאיר לנו, יש פינה, יש פינה, חוץ ודאי, יש את הדברים הנוספים, של תירה, ללמוד התירה, וכיו המצווה, ותדוקה, ותפילה, לא זה על חשבון זה, חס ושולם, לא באים להגיד כאן שמהיום חס ושולם, הדברים שהיו קיימים בעם ישראל, זה מה שוודאי צריכים להמשיך, אבל בתוך כל זה אפשר להוסיף עוד דבר, יש תוספת,
שסגולו עבדוקו בחויסומו של מוס העתיר כהן גודל ונוי רעת אוירו מעיד על זה ונותן דרכות איך לעשות את זה פעמיים בשבוע חמש דקות אשרי הזויכה לדובק בדובו הגודל הזה ובזכות זה יהיה ישוע לכל יוחיד ויוחיד וכל כלל ישראל שנמצאים בזמן המלחומה אז עדיי שצריכים היסטוריה ליעקב צריך לעצוף להוסיף עוד דרוכים ודרוכים נוספות להביא ישוע לכל הכלל ישראל, ונזכה בקורו, ובגלל השעת עדכנו, בירו ורמנו, אומן ואומן.